והנבואה הכי קלאסית שמתרחשת יום יום גם בזמן הקורונה בכל מיני דרכים וצורות, אומר הנביא ירמיה, כה אמר אדוני, עוד ישמע במקום הזה אשר אתם אומרים חרב ומעין אדם ומעין בהמה, אתם יש המקום הזה אין בו כלום, עוד ישמע במקום הזה בערי יהודה ובחוצות ירושלים הנשמות מעין אדם ומעין יושב ומעין בהמה. מה ישמע במקום הזה? עוד ישמע במקום הזה כל ססון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל אומרים הודו את אדוני צבאות, כי טוב אדוני כי לעולם חסדו, מביאים תודה בית אדוני, כי אשיב את שבות הארץ כבראשונה, אמר אדוני. אז שוב, הדברים האלה קורים יום יום, פשוט לשים לב לזה שזה לא עוד דבר שקורה מאליו, אלא זה אירוע שהוא בעצם קיום של נבואה עתיקה, שהפכו אותה לשיר, הפכו אותה לזמר, ובסרטון הבא תראו שיש 5 מנגינות לפסוק הזה, שעובד לברכה ולשיר, שיר חתונה. וזה צילום בבנייני האומה בירושלים. אתם ורק אתם עדים למעשה הקידושים. ברוך אתה מצלות חתנים מחופתם ונערים ממשתה נגינתם. חזק טוב!